והיה עם שמוע, תשמעו. אומרים חזל, מה זה עם שמוע, תשמעו? אף פעמיים. והיה עם תשמעו, מה זה שמוע, תשמעו? אומרת הגמרא, עם שמוע בישן, תשמע בחדש. מה זה אומר? אדם שמסוגל לשמוע עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם דברי תורה, ודברים שהוא שמע אותם, ואף פעם הוא לא אומר שמעתי, הוא תמיד מתלהב ומתפעל מחדש. על זה נאמר, והיו הדברים האלה אשר אנוכי ניצבך היום על לבביך. שאין תלמוד לומר היום, ומה תלמוד לומר היום? מה הוא רוצה תלמוד לומר, תלמוד לומר? הפשט הוא כזה, מה הפסוק בא להגיד? היום? אשר אנוכי ניצבך היום, רק היום! רק היום, אדום מתוק, מה זה רק היום? מחר לא? אשר אנוכי מצוויך היום, אומרים חז"ל, היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם, זה נכון. אבל אשר אנוכי מצוויך היום, כל יום ויום תרגיש כאילו היום ציוויתי אותך. כל יום יהיו בעיניך כחדשים. אין להתיישן בתורה. אין דבר כזה, רבותיי, להתיישן בתורה. כל ברכת בורא פרי העץ, זו הפעם הראשונה שראיתי תפוח. זו הפעם הראשונה שראיתי אפרסק, זו הפעם הראשונה שאני רואה אבטיח. מעריכים אבטיח? מה זה אבטיח? אתה לא מעריך אבטיח, אה? אתה תתרברב שיש לך. תסתכל כשלא היה לך איך היית נראה. תגיד לקדוש ברוך הוא תודה, כי בלי אבטיח או בלי כוס מים אתה לא שווה גרוש. בצום הרגשת בדיוק איך אתה נראה אחרי צום. כמו וב גרירה ידידי. לולב הגזול והיבש. אתה זוכר איך היית נראה? גמור, מת, משתול. אין, אי אפשר לחיות בלי אוכל. אז איך אומרים תודה? תודה. יש כאלה, אין תף וו דלד ה, יש, וידך זיל גמור. אבל תודה, הוא הבין, הבין, הבין. ברוך אתה, מה אתה עושה? אדג, השם מבין אותי. אתה מכירים את אלה? השם מבין אותי, אתה תתערב. זה דיבור בין לאבא. זה דיבור בין לאבא, או בין אבא לאהבל. זה בן אדם נורמלי? הלו, ברוך אתה. אם היית מבין שזה מחל עליך ברכה, היית מתקבצן באות?